כלואים בחולות, בסערונים ובקציעות, זה לא באמת משנה איכן. אלפי מבקשי מקלט מאריתריאה ומדרום סודן פונים לשופטי בית המשפט העליון, אל תגרשו אותנו. אנחנו מבקשי מקלט, אנחנו לא באנו להיות בסערונים כל החיים שלנו כלא. בית המשפט העליון דן בהליך הגירוש לאוגנדה ורואנדה, בהן לא ניתנת לפליטים כל הגנה. המדינה לוחצת עליהם לחתום על עזיבה מרצון, ויש גם את אלו שנכנעים לייאוש של החיים בכלא וחוזרים לארץ מוצאם. אתה לא יכול לעשות כלום, אתה יושן, אתה קם, אתה אוכל, אתה יושן, אתה קם, זהו, זה החיים של החולות. Down, down, deportation! Down, down, deportation! Down, down, deportation! Down, down, deportation! אנחנו מבקשי מקלט! אנחנו מבקשי מקלט! אנחנו מבקשי מקלט! אנחנו פה מבקשים גם מהציבור הישראלי. שיתה אוזן ויתה שכם וינסה להבין את הכאב הזה שהוא היה כאב שלי כשהייתי פליט אני והיום באתי לתמוך בפליטים. No more prison! No more prison! No more prison! יש לי חבר שגרתי איתו, התמונה שלו פה עכשיו עם החבר'ה, אחד מהתמונות, גרתי איתו באותו חדר בחולות, היה חבר ממש טוב שלי, גירשו אותו והוא פשוט הרגו אותו בדרום סודן. I prefer to stay in Holot instead of going back to other African countries. את אלו שנמצאים במדינת ישראל צריך לתת להם אפשרות לעבוד ולא לגרש. המנהיגים שלנו כאן בישראל כנראה למדו מפרו איך להפחיד את העם נגדכם. כל יהודי, במיוחד יהודי דתי, צריך להזדהות עם הכאב שלכם ולהגיד למדינת ישראל שהיא חייבת לפתור את הבעיה. שגעתם לכאן לא לרצון, אלא בגלל רדיפות. לכל אחד ממבקשי ומבקשות המקלט יש סיפור אישי קשה, אשר הביא להחלטה לעזוב את המולדת ולחפש תקווה במקום אחר. Dear judges, the Super Court of Israel, we are speaking here while our sisters and daughters, including small children, have lost their lives in the Mediterranean Sea. They left their country because they could not survive there. We are not asking for citizenship or even permanent residences. אין עתיד, כי אם בג"ץ תגיד כן, אפשר לגרש אותם, אז זה אומר שאנחנו מגרשים אותנו למוות, במקום לגרש אותנו, כאילו, תנו לנו את הזכויות שמגיע לנו כבני אדם קודם כל, וכפליטים.